אז אמרתי לה, אשתי, מה זאת אומרת, כאילו, להציג יותר על עצמך, באיזה קטע? אז היא אמרה לי, אתה יודע, תגיד את השם שלך, תגיד שלך כמה ילדים יש לך, ותתחיל משם. ואמרתי, בסדר, יאללה, בוא ניקח את הרעיון הזה ונפתח אותו, ונפתח איזושהי אפליקציה. ובאמת, יצא לי אפליקציה שאומרת את השם שלי, את הגיל שלי ואת מספר הילדים שלי, והכנתי את הפרזנטציה וישבתי, והכנתי הרבה מאוד סקרינשוטים והמון גיפים, ואת הדברים האלו, באמת, ישבתי, עבדתי קשה. חזרתי לאשתי, הראתי את זה, וכל מה שהיה להגיד לה, להגיד לי זה, אידיוט, אתה לגיל 37 ולא לגיל 38. אז מבחינה ביוגרפית יש פה טעות, אבל האפליקציה מבחינה טכנית עובדת. אז כאמור, שמי אמיתי, אני בן 37, ואני ה-CTO ובעלים שותף בחברת גזרה, שאנחנו חברת בניית אתרים, אנחנו בונים החל מכל מיני סטארט-אפים קטנים, דשבורדים, עד ל... אוניברסיטת הרווארד, שעבורם אנחנו בונים כבר כמעט 4 שנים את כל אתרי המחלקות והפרופסורים, ושלושה פרויקטים עם האיחוד האירופאי, ופרויקט אחד עם ה-UN, ובעזרת השם השני בדרך, וכו' וכו', וכל זה רק כדי להגיד שאנחנו אחלה מתכנתים, אבל זה כנראה סיפור לפיצ' אחר, יותר ביזנסי. ומה שאנחנו הולכים להתמקד פה זה בעצם על המעבר שלנו, שהיינו כמעט של... אפילו קצת אולי יותר משלוש, לא, 3 שנים עם אנגולר, ועל המעבר שלנו לאלם. במפגש הקודם קצת נתתי את הרקע של למה החלטנו לעבור לאלם בפרודקשן, והיום אנחנו הולכים ממש לצלול לתוך הקוד של אלם, כאשר בסופו של דבר המטרה שלי מהפרזנטציה הזאת זה שאם לא הכרתם אלם, תכירו אלם, ואם אתם מכירים קצת אלם, תכירו אותו קצת יותר, ואנחנו ממש נרד לקוד מבלי שזה יהיה לייב דמו, אבל זה יהיה ממש ברמה של תיכנסו ותראו את הדברים. זה הטוויטר נאם, מי שרוצה לקחת תמונה, לכתוב כדי שקהילת האלם העולמית האדירה תוכל לראות שגם פה בתל אביב הדברים קורים. ובכן, בעצם אנחנו מדברים על שני דברים, יש את אלם ויש את האלם ארכיטקטור, ואני מעכשיו אקרא לזה אלם, ולא רק כי ממש קשה לי לומר את המילה ארכיטקטור באנגלית, אז פשוט נקרא לזה אלם. אלם זו השפה, ארכיטקטורת אלם זה בעצם אני מאמין, שהוא ככה ממש טבוע מאוד מאוד חזק גם אפילו בתוך השפה עצמה של איך צריכים לבנות אפליקציות ווב. החל ברמה של איך מחלקים את הקומפוננטות, מה הפלואו של האפליקציה, ובסט פרקטיסס. בסופו של דבר, הארכיטקטורה הזאת, הדרך של איך שניגשים, זה בעצם לנסות לקחת איזשהו בסט פרקטיס, של להגיד, הנה, יש אפליקציה, היא יכולה לגדול, היא בדרך כלל גדלה, היא בדרך כלל נהיית מורכבת, איך אנחנו צריכים לבנות את הדברים. והארכיטקטורה הזאת היא בעצם יחסית פשוטה, היא מדברת על מודל, update וview. המודל ממש מדבר על הדאטה, איך הדאטה שלי נראה. האפדייט מדבר על איך אני לוקח את הדאטה הזה שלי ומשנה אותו. יש איזשהו אקשן שקרה, איך אני משנה את הדאטה שלי, והview זה כמובן איך אני מציג אותו בסופו של דבר בצורת HTML. אז כאמור, הנה האפליקציה. מציגה באופן סטטי את השם, מציגה באופן סטטי את הגיל, ומציגה באופן דינמי את מספר הילדים, כאשר אנחנו יכולים לראות, מה אני למעצים, יכולים לראות פלוס ומינוס, יש לך כיסאות פה אם אתה רוצה, פלוס ומינוס, למי שפתאום עולה הרעיון, היי, זה ממש כמו אפליקציית הקאונטר הדיפולטיבית שאנחנו רואים באל, אגלה לכם סוד, זוהי אפליקציית הקאונטר הדיפולטיבית שלהם, שפשוט הלבשנו קצת יותר, ופה למטה אנחנו פשוט זורקים איזשהו דיבאג שמראה לנו את המודל שלנו. אז בואו נצלול ישר לקוד. מי זה פעם ראשונה שלו שהוא יראה קוד של אלם? כל הכבוד שבאתם. מי שחש את תחושת ורטיקו קלה, לנשום 2 נשימות עמוקות, ואתם תראו שהכל בסדר. בוילר פלייט, לא מתעסקים איתו. קצת דברים, קצת גברים, לא מתעסקים איתם, יורדים לעיקר. יש לנו מודול שנקרא פרסון, מה שאתם מבינים זה נהדר, מה שלא תבינו, תשחררו, הכל בסדר. אימפורט, קצת כמו מי שמכיר, ריקווייר של JavaScript שאנחנו יכולים, אבל מיד אנחנו קופצים לעיקר. בעצם המבנה הזה של המודל, ה-update view, שבאופן מאוד נוח, אפילו מבחינת האותיות של ה-ABC, הוא לפי הסדר הנכון, קודם מתחילים עם המודל. לפני שאנחנו מתחילים לחשוב רגע איך האפליקציה, איך ה-HTML זז, בואו נדבר מה הדאטה שאנחנו מחזיקים, והנה, סליחה. הנה המודל שלנו. כנראה משום דבר מהסליידים שנראה לכם לא יפתיע אתכם בטירוף. מה אני רואה במודל? אני אומר, יש לי פרופרטי שנקרא age, מקבל אינטג'ר.
יש לי את מספר הילדים, מה מקבל? אינטיג'ר. יש לי את הנאים, מה מקבל? סטרינג. לא הפלתי אתכם, והנה יש לי פה פונקציה שנקראת initial model, למה היא נקראת ככה? עוד פעם, best practices, זה חלק מהתבנית שאנחנו רואים שנמצאת באל, שאנחנו יכולים לראות שבעצם מה שהיא הולכת להחזיר לנו, כן? מבחינת ה-type signature, אנחנו יכולים לראות שבסופו של דבר היא הולכת להחזיר לנו את אותו מודל שהגדרנו מקודם, רק כבר ממש הכלסנו אותו במידע. ה-H38, מספר הילדים 3, והנאים וכולי וכולי. יש פה עוד איזושהי פונקציה שאני בצורה מאוד נונשלנטית, תראו איך אני מתעלם ממנה. הנה. כל מי שהיה בפרזנטציה הקודמת, כל הכבוד לכם. אתם ודאי זוכרים את ההתלהבות והרטט והנרגשות שהיה כשהגעתי בדיוק למילה הזאת, type action. כי פה כל הכאבים שחשנו בחברת גזרה עם אנגולר, בעצם כל הכאבים נפטרו והנה תרופה, המילה type action שווה. פה בעצם אני מגדיר, ומי שמגיע מ-React ו-Redux אולי מכיר את זה, פה אני מגדיר מה האקשנים היחידים שיכולים להתבצע על המודל שלי. במקרה הזה אני מסוגל לעשות increment ו-decrement לקידס. ראינו את האפליקציה, פלוס ומינוס. ורק כדי לחדד את הנקודה הזאת, אנגולר אחד, כל מי שמכיר עם ה-2-way data binding וכל הדברים שבהתחלה אהבנו ועכשיו אנחנו מתאהבים, אם אני בא לאפליקציית ענק שלכם ואני אשאל אתכם, תגידו, איזה אקשן אפשר לעשות על המודל שלכם? ככה תגרדו את הראש ותגידו, אין לי מושג, ואם אתם מפתחים בכירים, תיכנסו קצת לקוד ותסתכלו קצת בביו, קצת במודל, קצת בקונטרולר, כן, כל אחד ימצא את המקום שלו ופחות או יותר תנחשו איזה אקשנים יכולים להיות. והם לא. זה הדבר היחידי שאפשר לעשות. Increment, decrement. אי אפשר עכשיו בכוח לשנות גם את השם. אי אפשר. כדי לשנות את השם, נצטרך להוסיף action חדש שיקרא change name. כלומר, גם במיטאפ השני אתם רואים אותי נרתט, נרגש ומתלהב מהרעיון של ה-type action. ואז מגיעה הפונקציית update. ואז מגיעה פונקציית ה-update, שבעצם אנחנו רואים פה את הסיגניצ'ר שלה. מה היא אומרת? אני מצפה לקבל איזשהו אקשן מסוים, במקרה שלנו increment או decrement. אני מצפה לקבל מודל מסוים, את המודל שראינו מקודם, ואני אחזיר לכם בתמורה מודל חדש. ה-effects action, תתעלמו, זה למיטאפ מספר 3 לצורך העניין. בסדר? אל עם מה שנקרא שפה immutable. אני לא יכול לקחת איזשהו variable מסוים, להכניס לתוכו את המספר 3 ואז את אותו variable לשנות אותו ל-6, אי אפשר, אני צריך לייצר variable חדש, immutable, לא משתנה. עוד פעם, mutable, מקור כל הרוע בעולם, או השני לפחות, אין פותר את הדבר הזה. כלומר, הנה הפונקציית update שלנו, תקבל action או model, אם ה-action הוא decrement, מה שיקרה, בעצם אנחנו אומרים למודל תעדכן את ה-kids, מספר קיץ, קח את המודל קיץ המקורי, תחזיר באחד, וזה הקיץ שלך, תחזיר בבקשה את המודל החדש הזה. נקודות בונוס למי שיכול לנחש מה קורה באינקרמנט. אותו הדבר, רק עם פלוס אחד. אם כך, ראינו את המודל, ראינו את האפדייט, למעשה אני טוען שראינו את העיקר. איך מוצאים את זה ל-HTML? יאללה, implementation details, זה רק HTML. העיקר היה במודל והעיקר היה פה ב-type action. כל הדברים האלו כנראה ישתנה. אבל המודל שלנו, אלא אם כן אני מוסיף פה פיצ'רים חדשים, זהו, זה אייזן בטון, לא זז. אז הנה הוויו שלנו, וכל מי שרואה אל פעם ראשונה, אני יכול להגיד לכם על עצמי שכשנכנסתי ל-elmline.org פעם ראשונה, דבר ראשון רואים איזה מין פיסת HTML אלמית קטנטנה, מיד סגרתי את הבראוזר ושלושה חודשים לא נגעתי בדבר הזה כי אמרתי יער בנן, כאילו... זה אולי. מה הבעיה ב-HTML? כאילו למה אתם ממציאים דבר חדש? יש לזה את הערך של זה. הערך של זה בעיקר זה שהדבר הזה הוא מקומפל. אין כזה דבר כמו ב-HTML שלנו שאנחנו שוכחים לסגור את הדיב. זהו, הדיב הזה זה איזשהו פונקציה. ואני לא יכול לכתוב לו דוב ואני לא יכול לא לסגור תגית. זה מקומפל. הסינטקס לא קרי, ועל זה אני תמיד אומר, it's just syntax, deal with it. יש לזה הרבה, יש לזה את היתרונות, יש לזה את החסרונות. זה הצורה שאנחנו כותבים את ה-HTML ב-L. מתעלם כרגע מה-type signature, לא מעניין, מה שאנחנו יכולים לראות, יש לי איזשהו div, אין לו איזשהו class או attribute מסוים, בתוכו יש list, איזשהו מערך, נקרא לזה list, שמקבל תתי divים. מה אנחנו רואים בדיב הראשון?
תציג לי דיף שיש לי פה name נקודותיים פלוס המודול name שלי, מה שיש בתוכו, ואת הערך של הדבר הזה אני שופך לתוך איזושהי פונקציה שנקראת טקסט. למה אני עושה את זה? כי ככה, אחרת זה לא יעבוד. עוד פעם, לא להיכנס לכל נקודה. אפשר להיכנס, חבר, אם אתה רוצה. אז אפשר רק טיפה לסגור את הדלת. קצת, חצי. או טיפי, או קצת, לא מולי. אותו הדבר לגבי ה-H, רק ה-H הוא אינטג'ר, אז אני צריך להגיד לו to string, קח את המודל H, תעביר אותו לסטרינג, H, שופך אותו לטקסט, עוד פעם, למה בדיוק? כי ככה. ושוב, דיב עם ה-Kids number, ובמקרה של הבטן, כמו שראיתי את הבטן של הפלוס והמינוס, אני אומר, תכניס בטן, on click, תשלח את האקשן שנקרא decrement. Increment אותו הדבר, ובסופו של דבר, הפרי הזה, זה איפה שאני שופך שם את ה-output של הדיבר. ואם באמת קיבלתם איזושהי תחושת חלחלה קטנה כשראיתם את כל הדבר הזה, אני מודה שגם אני, כאשר כתבתי את הדבר הזה, אמרתי, וואלה, קורה פה קצת יותר מדי, בואו נפרגן לעצמנו שקצת נפריד את הדברים, נגלה שכל הדברים באלם הם בעצם פונקציה, ואז אני אומר, view name את המודל name. מה זה view name? הנה, אגלי לכם. view name זה בעצם פונקציה שיצרתי, היא מקבלת string, זה המודול name שלי, והיא מחזירה html. הנה, div, הname. אותו הדבר, אם אני רוצה את ה-view age להעביר את המודול age, אני אומר, view age, תקבל integer, תחזיר html, view kids, אותו הדבר, הנה, אני מייצר פה את הדברים. והנה, אני מציג לכם, פשוט העברתי את הדברים, והכל נראה נפלא. כל כך שמחתי, מיד, זרקתי את הדברים לפרודקשן, אם היה פרודקשן ואם למישהו היה נכפת, היו פותחים לי בג ואומרים, וואלה, היית קצת מסתול, כי מספר הקיז אומנם הוא 3 במודל, אבל העברת בטעות את ה-H לקיז נאמבר. איזה פדיחה, יואו, איך אני מתפדח. איך נוכל לפתור את הדבר הזה? ופה אנחנו רואים את אחד הכוחות של M. וכל אחד שיקח איזה 20 שניות to reflect על הבג הזה שראינו פה, ואם הוא עובד באנגולר או יאק, וישאל את עצמו כמה פעמים יצא לו להתקל בבאג הזה בשעתיים האחרונות. כל הזמן זה קורה כי אנחנו מתמודדים עם נתונים מאוד מאוד גדולים, ואין שום דבר שיעצור אותנו חוץ מזה שפשוט הסתכלנו על המסך, ובשאיפה ראינו ברנטיים שהדברים מקולקלים. ולכן יש לנו את הרעיון הזה של compiler error versus runtime error. יש לך כיסא אם אתה רוצה? תודה רבה. הקומפיילר אירור versus הריינטיים אירור. בעצם אחד מהכוחות של M הוא לעצור אותנו מלעשות את השגיאה הזאת של להציג את מספר, הילדים כ-H. ואיך אנחנו עושים את זה? בואו נעצור שנייה בשביל מבוא קצרצר מהיר ברעיון של טייפ של M. הנה, יש לי טייפ שנקרא בוליאן. זה הטייפ בול שממש קיים באלם. איך הוא מוגדר? אשכרה, הוא מוגדר false או true. כלומר, יש לי איזשהו טייפ מסוים שיכול לקבל רק שני ערכים, או false או true. לא יכול לקבל שום דבר אחר. אני יכול לעשות את הדברים קצת יותר מתוחכמים. בואו נגיד שלצורך העניין הייתי צריך לספר לכם גם איזה רכב יש לי. אין לי שום מושג, אין לי שום יכולת לתאר לכם איזה רכב יש לי. אני חושב שזה הונדה או יונדאי. אני מאוד חלש בה. מאוד חלש בסיפור הזה של לדעת את המודל של הרכב. אבל בגלל שאני CTO בחברת גזרה, אנחנו מפתחים בכסף, אז יש אופציה שאו שיהיה לי ספינה, או שיהיה לי מטוס, כן? הקו הזה אומר או-או, או שיהיה לי קר. אבל אני רואה שיש פה גם איזשהו אינטיג'ר. זאת אומרת שהייתי יכול להגיד, טוב, יש לי ספינה אחת, obviously, לא יהיה לי שתי ספינות, יש לי מטוס אחד, עוד פעם, לא הגיוני שיהיה לי שניים, אבל מכוניות, יכול להיות שיהיה לי שתי מכוניות. אז הייתי אומר, הנה יש לי שתי מכוניות, או הייתי רוצה להעביר את מודל הייצור. ואז בטייפ אליאס של המודל, אפשרנו את ה-Age וה-Kids וה-Name, אז הייתי אומר, הנה יש לי פרופרטי שנקרא Vehicle, והטייפ שלו הוא מסוג Vehicle. ובעצם אנחנו מקבלים את הרעיון הזה של ה-Type Safety, שאני מסוגל לעטוף את הערכים שאני צריך להעביר עם Types, שבסופו של דבר יעזרו לקומפיילר לעזור לי. אז הנה הדוגמה של המודל, כמו שאנחנו ראינו אותו עד לפני רגע. H מסוגל לקבל אינטג'ר, kids מסוגל לקבל אינטג'ר, זה נפלא, אבל ראינו שיש בעיה, כי אני בעצם מסוגל להעביר לתוך ה-kids את מה שיש לי ב-H. והנה בלחיצת כפתור, או מספר כפתורים, אני כותב type kids שווה kids init.
מה הכוונה? יש לי טייפ מסוים שכל מה שהוא יכול להיות זה רק קידס, זה לא הקאר והפליין והוויקל, זה רק דבר אחד. אבל הדבר הזה עושה לי איזשהו אינטיג'ר. מה הכוונה? הנה המודל שלי, H, השארתי אותו אינטיג'ר רק לצורך ההדגמה, שנוכל לראות את ההבדלים, אבל הקידס עצמו הוא עכשיו מסוג טייפ קידס. איך נראה איך זה משפיע? הנה תסתכלו על ה-initial model. ה-H קיבל 38, זה פשוט אינטיג'ר, זה מספר מבחינתו. אבל קידס קיבל קידס 3, כלומר יש את המספר 3, והוא עטוף בטייפ הזה שנקרא קידס. אין לו שום משמעות לקידס באמת, מעבר ליכולת לסמן לנו המפתחים והמפתחות ולקומפיילר מה אנחנו רוצים, איזה ערכים אנחנו רוצים שיהיו שם. וככה גם הview שלי בעצם הולך להשתנות. הנה הview שהוא היה ברגע שאפשרתי להעביר את האינטג'ר, והנה הview ברגע שאני אומר בטייפ סיגנצ'ר אתה הולך לקבל ערך מסוג kids. כאמור יש לי את המספר 3 והוא עטוף, מה שקרה wrapped עם איזשהו מספר. הנה קיבלתי את הקידס הזה, הקידס הזה הוא לא מספר, הוא קידס 3, זה לא סתם 3. מה שאני עושה, אני עושה פה פשוט מה שנקרא unwrapping. אני ממש, יש לי את הקידס, אני אומר הנה הקידס שווה, קח את הערך שנמצא בתוך הטייפ הזה, תשלוף אותו החוצה, הנה הוא נמצא כרגע בתוך הvalue הזה. ואז אני מסוגל להעביר חזרה את הvalue פה. ועצם זה שאמרתי להם, אני לא יודע מה זה אל, מסוגלים לקבל רק kids, זה אומר שבדוגמה הקודמת שבעצם העברתי את ה-view kids model h, עשיתי את הטעות. הנה קומפיילר הראו, במקרה הוא בתוך האטום, יש כל מיני פלאגינים שמחברים, אומר לי סחבי, אני מצפה ש-view kids יקבל kids, לא מצפה לקבל את האינטיג'ר, שזה די אדיר, כי בעצם חסך ממני לעשות, חסך ממני בג, והנה כל מיני הינונים של אנשים שהם מסכימים שזה כנראה אדיר. אז בעצם נגענו בview, נגענו במודל, עכשיו אנחנו צריכים לרגע לגעת באפדייט. הנה מה שראינו קודם, ככה נראה האפדייט שלנו, שזה היה עוד אינטיג'ר. הקידס שווה מודול קידס מינוס אחד, אבל מודול קידס הוא כבר לא סתם אינטיג'ר, זה לא סתם מספר, הוא עטוף. איך נשנה אותו? לא נורא נורא קשה, קצת מזכיר את מה שראינו מקודם, אני אומר לו, הנה הקיד של ול, זה המודל קיד, הוול הזה מחזיק עכשיו ממש מספר, ואז אני אומר, הווריאבל החדש, אתם רואים את הצ'ופצ'יק הזה, הקיד של הצ'ופצ'יק, זה עוד פעם, זה איזה best practice שאנחנו מכירים ב-L, ברגע שיש לי איזשהו ערך מסוים, ואני רוצה להגיד, לקחתי את הערך, אבל אני הולך לשנות אותו קצת, זאת אומרת, אני לא יכול להציב מחדש שום דבר בתוך ול, זה immutable, שזה טוב מאוד, אז יש לי קיד, צ'ופצ'יק, אני אומר, זה כנראה לקח משהו בקיד מקודם. שינה אותו, בעצם אמר, הנה, קח את מספר הילדים, תחסיר באחד, ושוב תעטוף את כל הדברים האלו בתוך kids. אני לא יכול להפריד, אני לא יכול לעשות הצבה במודול נקודה kids עכשיו למשהו שהוא לא kids. נקודות בונוס למי שיוכל לספור כמה פעמים אמרתי את המילה kids במהלך ההרצאה. יש פה בעייתיות אם להגיד שיש לי מינוס אחד ילדים. ואנחנו בעצם רוצים להגיד שאנחנו רוצים שהמספר של הקידס יהיה נכון כבר ברמת הדאטה ולא רק ברמת ה-HTML. הייתי רוצה להגיד גם מבחינת הנכונות האפליקטיבית, גם מבחינת מה שאני יכול להרשות לעצמי כלכלית, גם מבחינת מערכת היחסים שלי עם אשתי, לא הייתי רוצה פחות מ-0 ילדים, לא הייתי רוצה יותר מ-5 ילדים, והייתי רוצה שהאפליקציה הזאת תממש את זה. אז הנה, אנחנו יכולים לראות שהייתי מסוגל לעשות את זה, אני לוחץ על הפלוס כאחוז טירוף, לוחץ על המינוס כאחוז טירוף, לא יורד פחות מ-0, לא עולה יותר מ-5. איך אני עושה את זה? לא דרך ה-view, לא דרך ה-HTML. אני בעצם נוגע ממש דרך ה-update, הרי שינוי הערכים קורה רק במקום אחד. עוד פעם, מי שמגיע מהעולם הזה של Angular 1, עם ה-2-way data binding שבעצם ה-view נוגע ישירות במודל, תחשבו רגע עם המוח האנגולרי אחד שלכם, איך הייתם מתמודדים עם הדבר הזה? שלא לאפשר לרדת פחות מ-0 ולא לעלות יותר מ-5? יש כל מיני פתרונות, אולי ברמת ה-HTML הייתי עושה disable על הכפתור, אבל זה קצת מכוער, זה קצת רחוק ה-HTML, או הייתי צריך להתחיל להקשיב בסקופ, לצ'יינג', לראות אם ירד או עלה. פה בעצם L הוא מה שנקרא, או הגישה של איך לבנות את הדברים זה unidirectional. כלומר, מה שקרה ב-view
לא יכול לגעת ישירות במודל. הדבר היחידי שהוא עושה, הוא בעצם משגר אקשן לפונקציית האפדייט ואומר, אנא, במחילה, אם אפשר תעשו אינקרימנט, או אם אפשר תעשו דיקרימנט. ועכשיו זה ממש העבודה של פונקציית האפדייט, שיהיה המוח של הביזנס לוג'יק שלנו, להחליט איך להגיב לאקשן הזה. כלומר, אם עשיתי אינקרימנט, או אם עשיתי דיקרימנט במקרה הזה, לחצתי על המינוס, הנה זה הגרסה הישנה שבעצם אבל יכול לרדת למינוסים, והנה בשינוי קל, הופ, הופ, אני בסך הכל שואל, אם הvalue קטן מאחד, תגיד כי זה אפס, ואחרת תעשה את הפעולה הזאת, ואותו הדבר עם הפלוס. ואני יודע ככה בוודאות, שאי אפשר יהיה לרדת מאפס ואי אפשר יהיה לעלות לחמש, כי נגעתי במקום, יש שורה אחת שבה השינוי הזה קורה, זה לא קורה עכשיו עם ה-2-way data binding, זה קורה במקום אחד, ואני שולט בו. אז דיברנו על זה שבעצם יש לנו את הרעיון הזה של ה-type safety, כלומר, אל מאשר לי להוסיף את הטייפים משלי ובעצם למנוע בעיות של ה-runtime error. אבל מה שעשיתי כרגע עם ה-business logic הזה שלי, הקומפיילר לא יכול לעצור אותי מלעשות טעויות. הייתי יכול לעשות איזה טייפ מאוד מאוד מתוחכם, מאוד מאוד מסובך, אבל זה כנראה היה מסובך מדי ולא נחוץ. זאת אומרת שבעצם אני רוצה לכתוב טסטים אוטומטיים לדבר הזה. עכשיו שאלת השאלה, מי מכם, אנשי הג'אבסקריפט שביניכם, כותב יוניט טסטינג בג'אבסקריפט, נא להרים את היד, שקרנים, מי נהנה מזה? שקרנים. נכון, תראו, נהנה, אשכרה, אשריך. אחת הבעיות עם לכתוב את היוניט טסטינג בג'אבסקריפט, זה שאתה צריך עכשיו לעשות מוקינג לכל העולם כולו, ועכשיו יש איזושהי קריאת HTTP ו-Jasmine Spy לתפוס את ה-HTTP ולעשות מוקינג בחזרה, וזה כאב גדול שבסופו של דבר גורם לכך שאנחנו פשוט לא כותבים את ה-unit testing, או במקרה הטוב כותבים את ה-unit testing לדברים הקלים, אבל לדברים הקשים אנחנו לא עושים. ואין עוזר לנו לפתור את הבעיה הזאת מעצם זה שהוא pure function, ואני לחלוטין לא נכנס להגדרה של מה זה pure function, אבל בוא נגיד שזה הרבה הרבה יותר קל לפתור את ה-unit testing. אני הולך להראות לכם דוגמה של איך יוניט טסטינג נראה, וגם אני פעם ראשונה שראיתי את הדבר הזה אמרתי, לא בשבילי, נראה מסובך מדי, יש פה הרבה מאוד דברים שקורים שאין לי מושג מה הם אומרים, וברחתי. הדבר הזה הוא קצת יותר advanced, אני רק רוצה להראות לכם מבחינת להבין שבסופו של דבר זה לא נורא נורא מסובך, וזה עוד אחד מהיתרונות הגדולים של פשוט לכתוב יוניט טסטינג כמעט מהרגע הראשון שמבדה את הלוגיקה שלנו. אז רק כדי לבודד רגע את הדברים, הנה טסט פשוט, איזה סוויץ' של decrement action, עוד פעם יש לי פה איזשהו ליסט, ואז אני אומר, יש לי טסט, הנה השם שלו, negative count, assert equal 0 שווה ל-1. וכמובן, כאשר אני אריץ את זה בבראוזר, אחרי שזה יתקמפל, הוא יגיד לי, שמע חביבי, רצתי את כל הטסטים, הכל טוב ויפה, אבל ספציפית הטסט הזה שמשווה, שאומר 0 שווה ל-1, זו כמובן טעות. אז הנה. חזרה לקוד המפחיד שראינו, ואני בעצם ארצה לבדוק כל מיני סנריואים, כאשר אני ארצה לבדוק כאשר הקיץ, התחלתי עם המודל שקיץ שווה 0, אני רוצה לוודא שבאמת התוצאה הסופית היא 0, והיא לא מינוס 1. ויש לי פוזיטיב קאונט, כלומר נגיד אם קיץ שווה 1, ויש לי אפילו טופ לימיט קאונט, כי בעצם אני אומר, יאללה בוא נבדוק עוד איזה סנריו מסוים, וכמובן הייתי יכול להוסיף את הדברים. והנה יש לי פה את ה... assert equal 0, ובעצם מה שהיה לי אחד מקודם התחלף עם איזושהי פונקציה. אני אעבור עליה מאוד בזריזות, היא קצת יותר מסודרת ממה שראינו עד עכשיו, אבל גם לא בטירוף. אני אומר לה, הנה, תקריא לפונקציה שנקראת update kids, שהיא נמצאת פה, עוד שנייה נראה אותה. תעבירי action שנקרא decrement, זה במקרה מהמודול person שהכנו לפני שנייה, כאשר הערך הראשוני של הקידס הוא 0. אני בניתי את הפונקציה הזאת, זו פונקציית... בפונקציה פשוטה שבעצם אומרת, אני לא צריך לעשות עכשיו מוקינג לכל העולם, אני צריך לשלוח לפונקציית האפדייט שלנו בסך הכל את מה שהיא מצפה לה, מה היא מצפה? לאקשן ואיזשהו מודל. אז יש פה באמת, אני אומר לו, הנה, הטייפ סיגנצ'ר, את הולכת לקבל אקשן מסוים, את הולכת לקבל אינטג'ר מסוים של מספר הילדים, והתוצאה הסופית זה באמת כמה, מה כמות הקידס שיש אחרי שעשינו את האפדייט. יש פה קוד שעושה את מה שהוא עושה, בונה את המודול, קורא לפונקציית האפדייט עם האקשן והמודול החדש שלנו, ובסופו של דבר מחזיר את מספר הקידס.
זהו, זה כל הסיפור. לאין ארוך הרבה יותר פשוט מכל יוני טסטינג שאני נתקלתי בעולם הג'אווה סקריפט, כאשר הדבר הזה וכל הפרזנטציה כשפעולה גם הקוד וגם בברנץ' GHP, אפשר לראות את הפרזנטציה שראינו, זה אתה, כאשר הדבר הזה כבר מחובר מבחינת טראביס. מי שמכיר, Continuous Integration, מה שבכל גיט קומיט, גיט פוש, יבדוק, יריץ את כל הטסטים, תום אלון שיצא, יסביר קצת איך בנינו, איך עשינו סקאפולדינג, איך בנינו את כל הפרויקט הזה, ואלו היו, אני לא יודע כמה בדיוק, 25 דקות, משהו כזה. 26 שקופיות, על... ואלו היו 31 שקופיות על אל מיטאפ 2, וכאמור חברת גזרה שרציתי להודות לחברת גזרה שארגנה את האירוע ומממנת אותו. אנחנו גם we are hiring, אז כל מי שמעוניין או לדבר איתי או עם בריס או jobs at גזרה. תודה רבה. שאלות לפני, נראה לי נעשה איזו הפסקה קצרה ואז תום יעשה את הקטע שלו. כן. אתה יכול רק להסביר בקטע עם kids val? אבל הוא... תעצור אותי. כן. כן. בוא נלך דוגמה הפשוטה מביניהם. זה. כן. Let kids val זה בעצם... מה שקרה, הקידס עצמו הוא בעצם המילה kids בקפיטל לטר עם מספר 3. המספר 3 הוא בעצם עטוף בתוך kids. לא יכול להוציא אותו. אבל יש טריק איך להוציא אותו. הנה הטריק הוא לפניך. בעצם נכנסתי פנימה, הדבר הזה עטוף, ממש שמור, ששום דבר לא אוכל לגעת בו, אלא אם כן אתה אקספליסיטלי נכנסת, שלפת אותו, עשית איתו מה שאתה רוצה, החזרת אותו חזרה. זה קצת יותר ורבוז, אבל הערך של זה, זה שבאמת הקומפיילר הוא תופס לנו הרבה יותר טעויות, ודואג למה שנקרא לקורקנס של האפליקיישן. הוא פשוט יוצא עם פחות באגים. ואם קיץ היה עוטף יותר מערך אחד, כאילו... אם הטייפ שלי היו לו... אם היה לך אינטג'ר וסטרינג, אז הייתי יכול לעשות kids, val, רווח, name. אפשר. אפשר להוציא. עוד פעם, אני לא נכנס פה ל-bits and pieces, אבל הרעיון הוא שבאמת אני מסוגל לעטוף דברים, and then to unwrap it. כן. איך עושים דיבאגינג במובן הקלאסי, כאילו, של לשים break point ולהבין את ה-value? לא עושים. לא עושים בקלות. אני מניסיוני שגם עשיתי, שעשינו אפליקציות יותר מורכבות מהקאונטר הזה, לא נדרשנו לדיבאגינג ברמת הברייק פוינט, זה הרבה תודות לקומפיילר. הדיבאגינג שכן אנחנו עושים הוא הכי רחוק שהגענו, ואני חושב שזה בין הכי רחוק לאופציה היחידה פחות או יותר, זה קונסולוג. איך עושים קונסולוג? ככה. אני אראה לך אחרי זה, אבל כלום, אתה כותב דיבאג נקודה לוג, זה אפשרי, זה הופך את הפונקציה שלך ללא פיור פונקשן, כי היא כאילו שולפת משהו לקונסולות, זה אפשרי. הדבר הזה, מה שנקרא, אפשר לעשות את זה, אנחנו לא כאלו גאונים שאנחנו ישר במכה ראשונה, אבל לא נדרש הרבה יותר מזה. באמת הקומפיילר, אחד הדברים, אם אתם תקראו עליהם, זה שאנשים נגנבים מזה שהקומפיילר, If it compiled, it works. בסדר, אם עשית, אם יש לך טעויות בביזנס לוג'יק, זה לא יעבוד. אבל זה פשוט מדהים, עשינו אפליקציית Headly, האפליקציה שיושבת באתר של אלמה המרכזית. האקזמפל השני זה אפליקציה שאנחנו כתבנו בגזרה. זה סינגל פייג' אפליקיישן, ככה פול בלון, לוגינג, מפות, פורמים, פייג' נוצר, הרבה מאוד דברים. עשינו לזה איזה רירייט 3 פעמים, פירקנו לזה את הצורה והחזרנו. עם הקומפיילר אתה תוך כדי, כאילו עם עין חצי עצומה אתה עושה את זה, כי אתה יודע שיש משהו שעוצר אותך, לעומת האנגולר שאתה כאילו בחרדה קיומית, כי אתה רק נוגע בזה ואתה אומר, טרנסקלוד, הפתרון הוא טרנסקלוד. אז אתה אומר כאילו, אתה מסתדרון בלי. עשר. תשמע, זה לא פתאום כסר, אבל כאילו קומפיילר, טוב, כאילו מישהו שעושה... לחלוטין לא. אני אגיד לך מה, אני, המשפט שאני אוהב לומר זה שאם זה היה קל, כולם היו עושים את זה, ואז המשכורות שלנו היו יורדות. זה מסובך, נקודה. הכל. לא, אני מדבר על זה, זה כאילו, אני מתחבר לתחביר, אני אמרתי שאני מת עליו, משולב של סקאלה ו... נו. הסקל. ואירלנד? כן. אבל כאילו הקומפיילר באמת שומר עליך בכל הטייפ סייפטי, נכון? כן, אתה בא מעולם של ג'אווה ואז אתה שומר עליו בטייפ סייפטי. אז זהו, שזה לא, זה אינפר טייפס, אני לא חייב, כל הדברים האלה אני לא באמת חייב לכתוב אותם. אוקיי. אני כותב אותם לעצמי. אוקיי. אל מבין את זה לבד, אבל יש פה עניין דקלרטיבי שבמידה רבה
זה לא מעניין אותי כל החלק הזה. יש דבר אחד שמעניין אותי. הדבר הזה. זה הטייפ סיגנצ'ר, זה IPI, זה מה שאני מחצין החוצה. הדבר הזה, אני קורא לזה, זה איזושהי בעיה הנדסית, זה implementation detail שפתרתי את זה. אז אני אומר, הטייפ של M הוא מאוד חזק, אבל זה לא כמו ג'אווה שאני נלחם איתו, ואני אומר, בבקשה, תעזור לי, תעזור לי. זה M, כאילו, ממש רוצה לעזור לך. זה לא מושלם, כן? כאילו, יש את M שאתה דופק את הראש, ויש לזה את הבעיות של זה. אבל לאין ארוך, גם שזו שפה הרבה יותר צעירה, הרבה פחות פופולרית מאנגולר וריאקט, בסופו של דבר, ברמה העסקית, וזה אני חוזר פה למיטאפ הראשון, חברת גזרה, החלטנו שאנחנו עובדים עכשיו עם אנג לפרודקשן. למה? כי זה יחסוך לנו כסף. זה נקודה, זה השיקול, ככה אנחנו רואים את העולם, דרך המשקפיים התקציביות, ומבחינתנו אנג הוא אחד הפתרונות לעניין הזה. תגידי, מה מבחינת הביצועים? הרי זה כאילו אמור לחשוף כל התמיכה בדלדפנים ישנים, אינטרנט לא נתקלתי באיזה בעיה, זה משתמש בווירצ'ואל. ברגע שבנית אפליקציה גדולה, וזה כאילו, זה לפי דעתי, זה הולך... לא בניתי אם זה אפליקציה ענקית, אני לא חושב שיש איזושהי אפליקציה ממש ענקית שמשתמשת בדבר הזה. לא נתקלתי בבעיות של פרפורמנס, אבל גם אף פעם לא נכנסתי לזה בצורה מטורפת, מודה. לצרכים שלי זה עונה מעל ומעבר, זה משתמש פה בווירצ'ואל דום, זאת אומרת שהרינדור הוא מאוד מהיר. לא, אבל אני חושב שכאילו אקספלורר 9 זה כמו 8. הוא תומך. כן, אבל תומך בשאלה, כאילו כמה הוא סוחב אתה? כי הרי כאילו מה זה תומך? איך... בכל הג'סטים שאני ראיתי זה כאילו יצא הכי מהיר. כאילו במה אלטרנטיבה דרך אגב? אין אלטרנטיבה, באנגלור 2, אתה לא לקנות. בגלל שזה פשוט מנפח כל הכל. גם מייקרוסופט גם התומכים. מייקרוסופט גם התומכים. כן. ממשלת ישראל תומכים, אז זה מספיק חזק. לא, אני טועה כאילו, מה, אתה כל כך השמצת את אנגולר אחד, אבל נכון, אנגולר אחד יש בעיה עם פרפורמנס, נניח, אם אתה משתמש עם סקופ וכזה, זה לא בסט פרקטיס, עם סקופ הזה, אז פה נניח, איך זה מבחינת פרפורמנס, האם זה כאילו גם איתי או שזה... עדיף, הבנת מה אני אומרת? נכון, יש את הספורט נקודה הגבוהות? התשובה היא כן. נו, אבל לא, אני לא יודע. אני לא יודע. לא מבין כלום, אני לא מבין. אני עובדתי 3.5 שנים עם אנגולה. אני לא מבין את הסקופ הזה. לא מבין, לא יודע איך לעבוד איתו. זה סיבים, אבל נכון, אם אתה מכניס הרבה לבוא של סקופ נקודה ול-NG ריפיט, אז כאילו, אתה מעט את התוכנית שלך. זה עדיין אותו דבר? את מדברת מבחינת בבלינג שאני אעשה... אין פה ריפיט צ'קינג, וזה לא עובד כמו אני רואה שיש לך עולה, ובסדר ריפיט צ'קינג, עד שלעולה מתאפסת, ותפסיק את הסופוואצ'ינג, תפסיק לדאוג את הוואצ'ינג. זה עובד על וירטואל. אוקיי. וואלה מדאטה ביידינג, זה עובד על וירטואל. מה זה וירטואל? כאילו הוא בונה בעצמו כאילו עוד... וירטואל דום, זה ריאקט הביאו לעולם הזה וירטואל דום שאומר, הדום של הבראוזר הוא איתי. כן, עכשיו להתחיל לרנדר את הכל. אז בעצם אנחנו לוקחים את המודל שלנו, העברנו אותו לתוך פונקציית ה-update, שאומרת לי ככה יראה המודל חדש, וזה בעצם הולך לפונקציית view שלנו, שאומרת, הנה, ככה ה-HTML שלך נראה מקודם, ככה ה-HTML שלך צריך לראות, אין באמת צורך להתחיל לרנדר את כל ה-HTML מחדש. וירטואל דום בעצם אומר, תמצא לי את הדיף, יכול להיות שיש לי איזה ליסט מאוד ארוך עם 100 אייטמים, אבל רק האייטם הראשון השתנה. אז אין צורך באמת לרנדר את הכל, צריך רק לרנדר את האייטם הראשון. וזה בייקטין לתוך ה-HTML של M. הוא משתמש בווירטואל דום, ולכן מבחינת הרינדור אפשר לראות באמת את הפרפורמנס של M. הוא מאוד מהיר, כי ככה. בואו נעשה עוד 3 שאלות, ואז נפנה לתום את ה... כן, אסף. אלירן, סבבה. פה אנחנו רואים שאנחנו עוטפים אינט וקיטס. מתי... תמיד אינט תהיה משמעות מעבר להיותו אינט. אז מתי אנחנו יודעים ליצור את הדיבוס הזה ומתי לא? זה לא גורר אותנו ללא להשתמש באינטים? קצת, לא, אני לא יודע. יש פה איזשהו עניינים של אתה אומר, יש פה איזשהו שכבה מסוימת של סיבוכיות שאני מוסיף. לא, אין לי בעיה לעשות את זה. לא, נכון, אין לי איזה רול. מתי אני מחליט לעשות את זה ומתי לא? אין לי איזה rule of thumb לעניינים האלו. כשכתבתי את ה-H ואת ה-Kids כבר בראש, בצורת החשיבה האלמית שלי, היה לי ברור שהייתי משתמש בטייפים, לא הייתי נכנס לדבר הזה. מתי הייתי משתמש רק באינטג'ר? לא יודע. אני לא רוצה לפסול על כל דבר, כי עוד פעם זה מוסיף איזושהי סיבוכיות מסוימת.
כל דקרט של גופו. הנטייה להשתמש בטייפים היא, היא חיובית מצד אחד, מצד שני לא צריך להגזים בה. אז יש פה הרבה עניין גם דקלרטיבי, אני רוצה להבין מה יהיה. אז אין לי איזושהי תשובה ממש איזו החלטית נורא מתי לעשות את זה. עמיתי, ראיתי שעשית שכתוב לבולר, נכון? זה לא שכתוב, זה ממש ככה מוגדר. אז השאלה אם אני יכול לעשות את זה אותו דבר עם האינט. לעשות טייפ אינט במקרה של הקיט, בגלל זה ככה התרקמתי. במקרה של קיט, אם אני יכול לעשות פה טייפ אינט ושווה להבין שמירות, לא, הוא לא ייתן לך. זה שמור. שמור, גנשת את השאלה, כן, שאלה האחרונה. הבנתי שיש קונספט שנקרא פורטים, שמאפשר לך לעבוד עם עוד קוד שהוא כתוב בג'אווסקריפט. נכון. רציתי לשאול אם יש לכם ניסיון עם זה, כן. האם זה כאילו חיובי, מקביל, או... יש ניסיון, כן, האם זה חיובי, גם שלילי. בעצם, אני לא אכנס לפורטים, אבל אני אענה מאוד מהר על הדברים האלה. אל הוא היא קופסה שחורה. כמו קריאת HTTP לסרבר חיצוני, בעצם גם לדעת מה הדייט, לשאול את הבראוזר מה הדייט או מה ה-URL, זה בעצם לפנות החוצה. זה הרעיון הזה של אפקטס. בעצם אני מסוגל לפנות החוצה גם לתוך ה-JavaScript, זה ה-interop, interoperability. להיות מסוגל לעבוד עם JavaScript. מה זה הפורטים? הפורטים אומרים, תראו, אני מוציא החוצה נתונים, אני גם מסוגל לקבל נתונים, אבל יש לי שומר. השומר הזה אומר שאני אמור, אני אומר לפורט, אתה אמור לקבל עכשיו רק אינטג'ר. אתה אמור לקבל רק סטרינג, תנסה לזרוק משהו לא נכון, אני נשבר. תיכנס לדוגמה של ההדלי, הדוגמה השנייה באקזמפל של האלם. אתה תראה שאנחנו משתמשים פעם שמפות של ליפלט ודרופ זון בשביל פייל אפלוד בדרג אנד דרופ, ב-CK אדיטור, כמובן לא כתבנו את כולם בפיור אלם כי זה יש שיגעון וחבל על הזמן. משתמשים בפורטינג, והלכה למעשה הקטע שלה לכתוב את הג'אווה סקריפט, הוא היה הקטע הכי כאוב לעומת האלם, כי כל הבאגים שלי היו שם. יאללה חבר'ה, תודה רבה, נעשה 5 דקות הפסקה, ואז נעשה מלון...